יש משהו מאוד חשוב, מאוד יסודי, מאוד משמעותי בשבת הגדול, לא רק למה שהיה אז, אלא גם למה שקורה איתנו. מה קרה בשבת הגדול ביציאת מצרים? חכמינו אמרו, זה היום שבו עם ישראל מתגלה כעם גדול. מה שנאמר לאברהם, ויצאה לגוי גדול, זה מתגלה באותה שבת. שבת הגדול הייתה 4 ימים לפני יציאת מצרים, אבל אלוקים לכל אורך הדרך מצפה מאיתנו שאנחנו נגאל רוחנית לפני הגאולה הפיזית. אם המטרה הייתה רק להוציא אותנו פיזית ממצרים, אז לוקחים אותנו כמו עם מנוף, כמו שקי תפוחי אדמה. אבל זו לא המטרה. המטרה היא שהגאולה תהיה חלק מהחוויה שלנו. אנחנו נגאל, ולא רק זה, אנחנו נהיה חלק מהגאולה. אז מה קורה? בשבת הגדול, י' ניסן זה היה בימים ההם, בני ישראל מושכים את הכבש, האליל של מצרים, בחוצות מצרים, כדי לשחוט אותו בי"ד ניסן. זה מבטא את העובדה שהם כבר לא עבדים. אם האדון משתחווה לכבש, עבודה זרה של פעם, ואתה לוקח אותו ושחוט אותו, זאת אומרת, אתה לא משעובד יותר. אולי פיזית אתה כן, במצרים חלק מהעבדים של פרעה, אבל נפשית אתה אומר, אני יש לי את האמונה שלי, יש לי את התרבות שלי, יש לי את הערכים שלי, אני לא חי מהתרבות שלכם. כך מתחילה הגאולה, כך מתגלה הגודל שלנו, כי אם אתה לא עושה את זה, אתה משועבד לערכים של מצרים. אותם ערכים שאומרים שבשביל שהמלך יתרחץ, מותר גם להרוג בני אדם, להשליך ילדים ליאור, כל מיני תרבויות לעבודה זרה, מהגרועות שבעולם שיש. כך היה במצרים. שיעבוד אנשים לבנות פירמידות בשביל שלמלך יהיה קבר, כל מיני ערכים מוזרים ביותר. אתה מתנתק מההשפעה שלהם, גם היום זה ככה. אנחנו רוצים גאולה? אתה לא יכול לצרוך תרבות של העולם, שירים, ערכים, כל מיני טרנדים תרבותיים למיניהם, כל מיני שגעונות שיש בעולם, היום פופולריים, מחר לא, ולהגיד אני נגאל. אתה נגאל? אתה צריך להתחבר לערכים שלך, לסולם הערכים שלך, לסולם הערכים של העם היהודי. זה א' ב'. לא להשתעבד לטרנד של כולם משתחווים לכבש, כולם משתחווים. זהו, זה מתחיל בזה שאתה לא צרכן תרבות של העולם, לא מושפע מהם, אתה משפיע, אתה יוצר תרבות לכל העולם. זה גאולה. וזה מתחיל עוד הרבה לפני שנבנה בית מקדש. זה מתחיל היום. ככל שנקדים לעשות את זה היום, כך ימהר בית המקדש להיבנות. Moment of wisdom. Some brief and life-changing moments. Join us. Subscribe to Moment of Wisdom channels on YouTube, Telegram, Facebook, Instagram, and WhatsApp.